יום אחד אחד הרבנים עלה למונית. הנהג אומר לו, לאן לקחת אותך? איפה הבית של כבודו? אמר לו, פה בית העלמין. אמר לו, מחילה, כבודו חי, איזה בית העלמין, מה כבודו, כבודו רב? אמר לו, קח אותי לבית שלו. אמר לו, כבודו, אני יודע, כבודו גר בדירה, לא בבית העלמין, מה, כבודו הקברן? מה, מי יש גרים בבית העלמין? אמר לו, צדיק, שאלת אותי איפה הבית שלך, אמרתי לך, בית העלמין, פלוני. סע. אומר לו, כן, כבודו, אני יודע שזה מה ששאלתי, זה מה שענית. אבל זה לא בית, זה בית העלמין. התחיל לפקוט הרב. אמר לו, מה, אני פגעתי בכבודו? אמר לו, לא פגעת בכבודו, פשוט... אמר לו, מה? אמר לו, איפה שנמצאת אשתי שם הבית שלי. רוצים אותנו ללמד מה זה אהבה לאישה, מה זה כבוד לאישה. בואו תלמדו מה התורה כותבת על מה זה כבוד לאישה, אמר מימון. תראה מה אמר לו צדיק, אמר לו, איפה שאשתי זה הבית שלי, בבית, הבית שלי זה שם. אתה רוצה לקחת אותי למקום, אתה רוצה לקחת אותי למקום שאני נח בו, איפה שאני שם את הראש בקרית, זה רחוב ירושלים 62, אמר לו. איפה אני גר, איפה הבית שלי? זה איפה אשתי. זה הכבוד שרבותינו עשו לאנשים. העריכו את האישה שלהם, שיש אישה טובה.